תגיד לי, בגלל שהוא אוכל חזיר, גם אני אוכל חזיר. אנשים אומרים, הוא שיקר, אז הם שיקרים בחזרה. הוא גנב, אז אני גונב. וקיימלן גונב מגנב פטור. אנשים מתשתמשים במילים של תורה שאינם מבינים בין ימינם לשמאלם. כמו, רש"י אומר, אנשים עמי ארצות מה אומרים? ככה, זה פסוק מפורש. פסוק מפורש מה? הוא נכנס לתוך שדה. טייל. היה בצפון, טייל בתוך שדה. הוא עשה ברכת האילנות, צדיק יסוד עולם. דרך ברכת האילנות, אשרה ואשר חלקו. אחרי זה הוא רוצה לברך גם בורא פרי העץ. אז הוא כותב מהעץ ואוכל. תגיד לי, מה אתה עושה? מותר. מי אמר? כתוב בתורה. או, זה לא שולחן ערוך, תורה. מה כתוב בתורה? כתוב בתורה כי תבוא בכרם רעיך, וכתבת מלילות בידיך, ואכלת כנפשך שובעיך. ואל כליך לא תיתן. זאת אומרת, התורה אומרת, אם תבוא בכרם רעיך, לא משנה, כרם זה בניין אב, כרם, שזיפים, אפרסמונים, מנגו, הכל. וכתבת מעילות בידיך, תאכל, ואל כליך לא תיתן, רק אל תזמן לסקית הביתה. כתוב או לא כתוב? כתוב. הוא צודק או לא צודק? גם מה שכתוב צריך לדעת ללמוד. תפתח את הגמרא, מסכת בבא מציעה ותקרא, מה מותר? אומרת הגמרא, לא דיברה תורה אלא בפועל העובד אצל בעל הבית. לא אחד שנכנס לשדה ואוכל. תגיד לי, מי אתה פה, יא גזלן? אסור לך אפילו להיכנס לשדה שלי בלי רשות. מה דבר זה פה? לא, לא, כתוב בתורה. איזה תורה? בקוראן זה כתוב. בתורה שלנו לא כתוב דבר כזה. אצל מוחמד כתוב דברים כאלה, יכול להיות. שם אתה יכול גם לשתות לשני, מצאת מישהו ברחוב, אתה יכול להכניס לו פה בגרון קש ולשתות לו את הדם גם. זה אתה יכול. אצלנו לא כתובים דברים כאלה. אז רוצה לקחת תורה ולהוות אותה בלי ללמוד, זה נקרא קראי. מה כתוב? ככה כתוב. פתחתם חז"ל, מה אכפת לי אם החז"ל אומרים? לא אכפת לך, מה חז"ל? אתה קראי, אתה כופר בתורה שבעל פה. רבותיי, צריכים לדעת, אמת, יש רק אחת. אין שניים אמת, ואין כל אחד והאמת שלו, יש אמת אחת. אתה צריך להיות במידה, במשקל ובמשורה. זה לא משנה מה הסיבה שמביאה אותך לשקר. אסור לשקר.